אז שלום לכולם, והיום אני אעשה לכם עוד פתיחת קופסה של חבילה שהגיעה לי עוד חבילה שהגיעה לי מהאי-ביי. טוב, זה עלה לי $0.6 ובואו נפתח. כרגע אני משתמשת במספריים שלי כי לא מצאתי את הסכין, אז בואו נפתח. נבדוק מה יש שם. ככה. טוב, אז מה שקיבלנו באריזה זה, אם אתם רואים, אריזה ריקה. מה שקיבלנו זה 2 סכיני כרטיס אשראי שהזמנתי. הנה, זה סתם דף הוראות. נוציא את הסכין, הנה זה הסכין. סכין טובה. בואו נראה איך זה חותך, שנדע. בשנייה. טוב, חותך דווקא בסדר. הנה, זה חתך פה. הנה, 2 סכינים, אותו דבר. זה סכין של אותו דבר, הנה, 2. אז תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון עשו לייק, ויאללה ביי.